מורי ורבותיי, החפץ חיים הקדוש והטהור היה מקטט רגליו למכור את ספריו. המשנה ברורה, חפץ חיים על שמירת הלשון, כל העיירות היה הולך ומסתובב, מוכר את הספרים שלו בכבודו ובעצמו. בן פורת יוסף זכה שכל עם ישראל היום נשען על החיבור שלו משנה ברורה, וכולם לומדים בחבורות את הספרים שלו של החפץ חיים. בזכות מה? בזכות הרצון שלו. מורי ורבותיי, יום אחד הוא מגיע, ערב שבת, מגיע לעיירה פלונית, בתה הום כל העיר. כמו שהרב יגאל מורנו ורבנו מגיע לאיזה עיר, כל העיר יוצאים לקראתו, ככה גם החפץ חיים. בתה הום כל העיר, כולם יוצאים לקראת החפץ חיים. שמע רב של העיירה שהחפץ חיים יצא לכיוונו, להגביל את פניו של אמר הדיאטרה. אמר הדיאטרה הלך לכיוונו, שתיים נפגשים, פנים אל פנים. מורי ורבותיי, אומר אמר הדיאטרה לחפץ חיים, איי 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 איי, יש לי בקשה כבוד הרב. מה הבקשה? אמר לו, תראה, יש פה עכשיו איזה מחלוקת בעיירה, אני צריך, I need help, אני צריך שתעזור לי. מה שתבקש, כבוד הרב, בשמחה וטוב לבב, בשביל זה אני פה לשירותך. אמר לו, תראה, יש קבוצה של אנשים שמתלוננים על חברת קדישה. אומרים שהחברת קדישה בעיירה לא קוברים הם את המתים על פי ההלכה. כבוד המת אצלהם, זה ככה הם טוענים שלא עושים את זה בצורה נכונה, וכן על זה הדרך. ואני יודע מכלי ראשון שמה שהם פועלים ומה שהם עושים, הם עושים את זה בצורה יוצאת מן הכלל. כמה פעמים עשיתי להם בחינת פתע ועמדו בבחינה, כמה פעמים שאלתי אותם בהלכות, בחנתי אותם על ההלכות של כבוד המת, מה שאתם לא רוצים, הכל היה נפלא. אותה קבוצה שטוענת שהם לא עושים את הקבורה, לא מתנהגים בכבוד המת כמו שצריך, הם רק רוצים ליבם לא לשביים, ליבם לכיסם. אני יודע את זה מכלי ראשון, אני צריך שתעזור לי, אם יהיה מחלוקת במתים, אוי ואבוי מה שיהיה בחיים. תעזור לי כבוד הרב. אמר לו החפץ חיים, תראה חמוד, כבוד הרב היקר והמתוק, היום ליל שבת, אצלכם נהוג שדורשים בליל שבת, אמר הדיאטרה נוהג לדרוש אחרי קבלת שבת, כמו שהרב יגאל כהן נוהג ביבי עומר כל ליל שבת, מי שרוצה לבוא לשמוע את הדרשה שלו, ליל שבת, דרשה ארוכה 40 דקות מינימום, נוהגים אצלכם? אמר לו כן, אם תסכים, תן לי להגיד כמה מילים. השם שפתי תפתח ופי יגיד תהילתך, בסייעתא דשמיא, השם יעזרנו על דבר כבוד שמו. אמר לו הרב, אמר הדיאטרה לחפץ חיים, בשמחה ובטוב לבב, רק תעזור לי שנפתור את הבעיה. לך דודי לקראת קלה, בני שבת נקבלה, שמור וזכור בדיבור אחד, השמיענו אל המיוחד. אדוני אחד ושמו אחד, פרסומות בכל העירייה שהחפץ חיים הקדוש והטהור הולך לדרוש אחרי קבלת שבת. כל העיר על בית כנסת יביע עומר, החפץ חיים בא ליביע עומר. מורי ורבותיי, בואו שכולכם באתם לרב יגאל, כולם שם באו לחפץ חיים. החל אחד הודי לקראת קלה, פני שבת לקבלה, החפץ חיים עולה לבימה. שקט בקהל, כולם רוצים לשמוע, לא היה מיקרופון, שבת קודש, כולם רוצים לשמוע מה החפץ חיים הולך להגיד. אמר להם החפץ חיים, איי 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 איי, תדעו לכם, בעיירה שיש חברת קדישה אחת, יש מלאך המוות אחד. בעיירה שיש שתי חברות קדישה, יש שתי מלאכי המוות. תעשו מה שאתם רוצים, שבת שלום ירד מהבימה. מורי ורבותיי, כל הקהל, בפרט אותה קבוצה, שרצו לפתוח עוד חברת קדישה, הבינו את המסר. סבור וקיבלו. בפרשה שלנו, השם מצווה את אהרון ובניו הכהנים שיברכו את עם ישראל. כל בוקר תבוא ליביע עומר 7:30 מניין, הכהנים מברכים, מברכך אדוני וישמרך, יאיר אדוני פניו ויחונק, יישא אדוני פניו אליך וישם לך שלום. צריך לדעת, לא בירך הקדוש ברוך הוא אמר תברכו את עם ישראל וישם לך דירות, וישם לך נדלן, לא אמר יעשה לך מכוניות פאר, מה ניישם? וישם לך שלום. כולם יודעים שאדם שהוא טייקון, יש לו כסף כמו חול, אבל אשתו עושה לו, לא רוצה להגיד את המילה, כן? אין לו שלום בית עם האישה, לא שווה לו שום דבר. גם אברך כולל, גם כל אחד ואחד מאיתנו שיש לו סכסוך
עם פלוני, עם אלמוני, עם השכן מלמעלה, השכנה מלמטה, וכן על זה הדרך, יודע כמה כוחות נפש זה לוקח לו, כמה צער, כמה יגון, כמה דאבת הלב. מורה ורבותיי, וישם לך שלום, לא מצא הקדוש ברוך הוא כלי מחזיק ברכה, אלא השלום. ספרים על הרב שטיינמן, שבגיל 101, בא לרופא, בא לדוקטור. למה בא לדוקטור? לראות אם יכול לצום צום של יום כיפור, צום שלם, בגיל 101, הרב שטיינמן. שואל אותו הרב שטיינמן, אתה לוקח, הדוקטור את הרב שטיינמן, אתה לוקח כדורים? הוא אומר לו לא. יש לך כולסטרול? הוא אומר לו לא. הוא אומר לו, יש לך סימפטומים כאלה ואחרים? לא. לחץ דם? לא. כל מה שהוא שואל אותו? הוא אומר לו לא. אומר הפציינט, לא משתף פעולה. איך יכול להיות? שבגיל 101 אין לו שום דבר. לא, לא. בגיל 80 כבר כולם שם השתבח שם עם כדורים מפה עד ההודעה חדשה. מה הולך פה? אז באמת, הדוקטור שאל, מישהו ביקש ברכה מהרב שטיינמן, הדוקטור שאל את אותו אחד שליווה אותו, את אחד הנכדים, באמת ככה כמו שהוא אומר, מה לו כן, באמת ככה. חזר הרב שטיינמן, אף על פי כן אמר לדוקטור, אסור לך לצום. אסור לך, שתה לשיעורים, תוכל לשיעורים, תעבור את הצום. למה? אתה אדם מבוגר, זה מסוכן. אמר לו הרב שטיינמן, לאותו דוקטור, שאלה לי אליך, מה השאלה? שאל בני בנען, מה השאלה? אמר לו, תגיד לי, כמה פציינטים, כמה לקוחות, כמה מטופלים יש לך בגיל 101? אמר לו, אתה אחד, יחיד ומיוחד. בגיל 101, אין לי רק אתה. אמר לו, אם ככה, אתה לא יכול לדון אותי. כן? והוא צם בגיל 101. שאלו אותו, מה הסוד, כבוד הרב, מה הסוד? מה הסוד? שבגיל 101, לא קולסטרול, לא לחץ דם, לא כדורים, כלום! אמר להם, הנביא אומר, מביא את זה חתם סופר, בשתי דרשות שלו. הנביא אומר, שלום שלום לרחוק ולקרוב, אמר השם הופעתיו. אם אתה רוצה שלא צריך ללכת לא לתל השומר, לא לתרם, לא למרפאה, לא דוקטורים, שהרופא שלך זה יהיה רופא כל בשר מופלי לעשות, מה אתה צריך לעשות? שלום שלום לרחוק, עם הרחוקים, תהיה עם כולם בשלום. יש אחד שאתה אומר לו, שלום שלום ואל תבוא לי בחלום. אין הכי נעמי, אין בעיה. אתה לא רוצה להיות איתו בקשר, בבקשה. אבל תהיה איתו בשלום. אל תהיה איתו במריבה. שלום שלום לרחוק ולקרוב, אם גם אצל הרחוקים וגם אצל הקרובים יש לך שלום בכל גבוליך, עם האישה, עם הילדים, ביבי עומר בבית כנסת, תפס לך את הכיסא, לקח לך, יש לך שלום עם כולם, אז יתקיים בך הברכה, אמר השם הופעתיו. מורי ורבותיי, הגננת תמיד לימדה אותנו את מה שכתוב בראשי על הפסוק בפרשת יתרו, ויחן ישראל נגד ההר כאיש אחד בלב אחד. כולנו מכירים את זה מהגננת. מניין לראשי שהיו כולם כאיש אחד בלב אחד, את זה הגננת לא לימדה אותנו. אז צוותי חכמים שואל את זה ומתרץ את זה. אומר כל הפסוקים כתוב, ויסעו ויחנו, לשון רבים. מה קרה נשתנה עכשיו? מה נשתנה הלילה הזה מכל הלילות? כן, ויחן, ויחן ישראל נגד ההר, ויחן לשון יחיד. מפה למד ראשי, ויחנו מורה ורבותיי. ויחן. כאיש אחד בלב אחד. עוד דבר שלא לימדה אותו הגננת, לפני מתן תורה היו מיוחדים. אבל את ההמשך של רש"י, את זה הגננת לא לימדה אותנו. ובזה אני מסיים, מורי ורבותיי. אבל שאר כל החניות בתרעומות ומחלוקות. מורי ורבותיי, כשאר כל החניות בתרעומות ומחלוקות, נשתדל אנחנו ששאר כל החניות יהיו בוויתורים, יהיה בשלום, ואז יתקיים בנו שלום שלום לרחוק ולקרוב, אמר השם רופאתיו. נעבוד על הדבר הזה ונזכה להביא את הגאולה שלמה במהרה בימינו, אמן ואמן.